עכשיו הגמרא תרצה לברר מה המקור לשיטת רבי מאיר. מהי שיטת רבי מאיר? שני אנשים שונים, לא? כן, אבל זה התירוץ. מה השיטה של רבי מאיר? מה הדעה שלו? מה הוא אומר? שכל המעביר על דעת של בעל הבית נקרא גזלן. מעולה. כל המעביר על דעת של בעל הבית נקרא גזלן. עכשיו שואלת הגמרא, היי רבי מאיר, מה המקור לך, איפה אני רואה שזו שיטת רבי מאיר, שכל מי שמעביר על דעתו של בעל הבית נקרא גזלן? הגמרא תציע לנו, אם אתם רואים פה אפשרות ראשונה, צבע, אפשרות שנייה, מגבת פורים, ושתי האפשרות האלה יידחו, ואז אפשרות שלישית תהיה נתינת צדקה לעני, והיא באמת תהיה המסקנה שזה המקור לשיטת רבי מאיר. אז בואו נראה בעצם את התת-סוגיה הזאת. היי רבי מאיר, כן? זאת אומרת, איזה רבי מאיר? מה המקור לכך שרבי מאיר סובר שכל המעביר על דעתו של בעל הבית נקרא גזלן? אילימה רבי מאיר דצבע דתנן, הנותן צמר לצבע, לצבוע לו אדום, וצבעו שחור, שחור וצבעו אדום. מה המקרה פה? המקרה פה, אדם נתן צמר לצבע, ביקש ממנו לצבוע בצבע מסוים, והאדם הזה, הצבע טעה, וצבע לו בצבע אחר. מה עושים במקרה הזה? צריך לשלם לו? לא צריך לשלם לו? הצבע עבד, השקיע, מגיע לו משהו? אז בואו נראה, יש פה שתי שיטות. רבי מאיר אומר, נותן לו דמי צמרו. זאת אומרת, הצמר הצבוע נשאר אצל הצבע, הוא קנה אותו, והוא צריך להחזיר לבעל הצמר את שווי הצמר. איך הוא קנה אותו? קנה אותו בעצם בקניין גזלה, בגלל שהוא שינה ממה שבעל הבית ביקש, צבע באדום במקום שחור או שחור במקום אדום, יש פה קניין גזלה, כי אמרנו כל המעביר על דעתו של בעל הבית נקרא גזלן, לכן הצמר הופך להיות שייך בעצם לצבע, והוא צריך לשלם לבעל הצמר את דמי הצמר. זו שיטת רבי מאיר. רבי יהודה אומר, תלוי. רבי יהודה אומר, הוא לא קנה. הוא צריך לתת את הצמר הצבוע חזרה לבעל הצמר. וכמה בעל הצמר צריך לשלם לו? כמה בעל הצמר צריך לשלם לו? אז תלוי. אנחנו צריכים למדוד, הרי אמרנו כל המשנה ידו על התחתונה. אתם זוכרים באחד ההסברים לכל המשנה ידו על התחתונה, היה שזה דעת רבי יהודה פה. יש, בואו ניתן דוגמה. הצמר שהוא לא צבוע היה שווה 30. לצבוע את הצמר, ההוצאות על צביעת הצמר, עולות 40. אחרי שהצמר צבוע, הוא שווה 100. בסדר? אז מה יש פה, מה יותר? השבח או ההוצאות? ההוצאות הן 40. בכמה הצמר השביח? ב-70, הוא היה שווה 30, עכשיו הוא שווה 100. אז אחרי ההשבחה זה יותר יקר, כאילו... כן, אז אומר רבי יהודה ככה, כל המשנה, הצבע ששינה, עשה טעות, ידו על התחתונה. שמה? אם השבח יתר על היציאה, נותן לו את היציאה. אם זה השביח, כן, נגיד זה השביח ב-70, וההוצאות של הצבע היו 40, אז בעל הצמר ייתן לו את ה-40, נותן לו את היציאה. ואם היציאה, ההוצאות יתרה על השבח, כן, ההוצאות היו 40, אבל הצמר השביח רק ב-30, במקרה הזה נותן לו רק את השבח, תמיד מה שפחות. עכשיו רבי יהודה רגע שימו בסוגריים, מה שחשוב לנו עכשיו זה לברר את שיטת רבי מאיר. הנה מקור מצוין לשיטת רבי מאיר, שמי שמשנה נחשב הופך להיות גזלן. נכון? מקור מצוין. למה הוא קונה אותו? כי הוא נחשב גזלן. דוחה הגמרא ואומרת, ממאי? מהיכן אתה מסיק את זה? אולי לא. דילמה, אולי, שאני התם דקניה בשינוי מעשה.
כאן, למה כאן הוא נחשב גזלן? כי באמת הוא שינה את הצמר, וחלק מקניין גזלה זה עצם השינוי, השינוי קונה, ולכן הוא נחשב גזלן. אבל במקרה שהוא לא שינה את החפץ עצמו, היה סיכום לקחת את החמור בהר, והוא לקח בבקעה או להפך, במקרה הזה מי אמר שהוא נחשב גזלן, וכל שינוי הוא יתחייב בו. זאת אומרת, אי אפשר להסיק מהמקרה של צבע למקרה של חמור, כי בצבע הוא עשה שינוי בגוף החפץ, בחמור הוא לא עשה שינוי בגוף החפץ, הוא רק שינה מההסכם. וכן אנחנו צריכים למצוא מקור אחר. אלא, הרבי מאיר, דמקבת פורים. כשאני שואל את עצמי, מה המקור לכך שרבי מאיר אומר, כל המעביר עלתו של בעל הבית נקרא גזלן? תשובה, אפשר ללמוד את זה מהברייתא שעוסקת במקבית פורים. בואו נראה אותה, דתניא. מסומן לנו בכחול. מקבת פורים לפורים. מה זאת אומרת? תסתכלו גם רש"י. כל מה שהגבאי אסף לצורך סעודת פורים, חייבים לחלק את זה דווקא לסעודת פורים. ואי אפשר לתת את זה למטרות אחרות. אפילו לא לצדקה. אבל לוקחים את העגלים ושוחטים ואוכלים אותם, והמותר ליפול לכיס של צדקה. כן? זה כן מותר לקחת בכל הכסף שהצטבר הרבה עגלים, ולשחוט ולחלק את זה לסעודת פורים, ואם נשאר אחר כך, לתת את זה לצדקה. לא הבנתי, הרב. מה שגובים לפורים, חייב להיות לפורים. עוד דילגתי שוב. מה שגובים לאותה עיר, מקבט עיר לאותה עיר, לא לעיר אחרת. ואין מדקדקים בדבר, זאת אומרת, לא אומרים, טוב, הם לא צריכים, העניים פה לא צריכים, לגבי פורים, העניים לא צריכים כל כך הרבה לסעודת פורים, אז בואו ניתן את השאר לצדקה. לא. מה שגבית לפורים, לפורים. אבל כן, אם קנית בכסף שנועד לפורים, קנית הרבה עגלים, ושחטת אותם, וחילקת לכל העניים, ונשאר עוד בשר שאי אפשר לאכול אותו, הם לא הספיקו לאכול אותו בפורים, לבשר הזה כן אפשר לתת, למכור אותו ולשים את הכסף בצדקה. אבל מישהו נועד לפורים. עכשיו, הקטע שחשוב לנו, לצורך הסוגיה. רבי אליעזר אומר, מקבת פורים לפורים. ואין אני רשאי לקח מהם רצועה לסנדלו. אם אני קיבל כסף לטובת סעודת פורים, הוא עכשיו רוצה, אומר, עזבו אותי סעודת פורים, אני רוצה להשתמש בחלק מהכסף כדי לתקן את הסנדל שלי, אסור לו. אלא אם כן ניתנה במעמד אנשי עיר, אלא אם כן הוא מתנה עם אנשי עיר, דעו לכם, אני הולך להשתמש בכסף הזה לקניית סנדלים, והם התירו לו. דברי רבי יעקב שאמר משום רבי מאיר. רבן שמעון בן גמליאל מקל. נעזוב רגע את רבן שמעון בן גמליאל ונעזוב רגע את תנא קמא. מה רבי מאיר אומר? אם אני קיבל כסף לסעודת פורים, אסור לו להשתמש בזה לצורך קניית תיקון הסנדל. למה? מה ההיגיון? זאת אומרת, שמה תפיסת רבי מאיר? שמשהו שנועד, כשאתה מייעד משהו, זה חייב להישאר לאותו ייעוד שלו. זה מיועד, עכשיו בוא נגיד את זה בהרחבה. מה אנחנו מחפשים פה? מקור למה? שברגע שהוא ייעד את החמור למקום אחד, שהוא קבע איתו הסכם למקום אחד, אז הוא לא יכול לשנות את הייעוד שלו למקום אחר. מצוין. או במילים של הגמרא, כל המעביר על דעתו, על דעת של בעל הבית, נקרא גזלן. ולכן, אם בעל הבית, בהקבלה, נתן את הכסף לסעודת פורים, אני לא יכול לקנות בכסף הזה סנדל, או לתקן את הסנדל שלו. הנה הוכחה שרבי מאיר סובר, שכל המעביר על דעתו של בעל הבית נקרא גזלן. מצוין. אומרת הגמרא דוחה את ההוכחה. דילמה התמנמי. אולי גם פה זה מקרה מיוחד שאי אפשר ללמוד ממנו למקרים אחרים. דעדתא דפורים הוא דייב ליה. דעתא דמידי אחינא לא יייב ליה. כשאדם נתן כסף לסעודת פורים, הוא רוצה לקיים איזה מתנות עניים, מתנות לאביונים, סליחה. הוא לא נתן את זה לשם צדקה. לכן פה, אם העני עכשיו משנה מהייעוד, אז פה ודאי נקרא גזלן. כי בעל הבית, הנותן של הכסף, נתן את זה דווקא לצורך זה ולא לצורך זה. אבל מי אמר שגם בחמור זה ככה? אולי בחמור, גם אם סיכמו בהר,
והוליך בבקעה, או בקעה והוליך בהר, ובסך הכל שינה מדעתו, אולי במקרה הזה הוא לא ייחשב גזלן, כי זה לא אותו דבר. פה, עכשיו הוא סיכם משהו, אבל באמת לא אכפת, חמור נועד ללכת גם בהר וגם בבקעה. לעומת זאת, כסף לסעודת פורים, הנותן רוצה לתת את זה דווקא לסעודת פורים, בלא לצדקה. לכן, זה מקור לא טוב, או לא מספק, לצורך ההבנה שכל המעביר על דתו של בעל הבית, בכל מקרה נקרא גזלן. אלא מסכם את הגמרא הרבי מאיר, נתניה. רבי שמעון בן אלעזר אומר משום רבי מאיר, הנותן דינר לעני, בשם צדקה, ייקח לו חלוק, הוא אומר, קח כסף, תקנה בו חלוק, לא ייקח בו טלית. זה אפילו שינוי קטן, הוא מעדיף לקנות טלית חדשה ולא חלוק. טלית, הוא נותן לו כסף לשם קניית טלית, לא ייקח בו חלוק, לפני שמעביר על דעתו של בעל הבית. כאן יש הוכחה מצוינת. בעל הבית נתן את זה לשם צדקה. אבל מספיק שבעל הבית הגדיר, זה לבגד כזה ולא לבגד כזה, כבר אסור לשנות. ואותו דבר אצלנו, במשנה. ברגע שבעל הבית הגדיר חמור בהר, אסור לשנות לבקעה. חמור בבקעה, אסור לשנות להר, ואם הוא משנה, הוא נחשב גזלן, ומילא הוא יהיה חייב תמיד. אומרת הגמרא, רגע. ודילמה, אולי יש הבדל בין המקרים. אולי במקרה שנתינת צדקה לשם בגד אחד וקניית בגד אחר, זה לא בגלל אסור לשנות כי מי שמשנה נחשב גזלן. דילמה שני התם דעתו למכשדה, אולי זה שונה שם, במקרה של נתינת כסף לשם קניית חלוק או טלית, דעתו למכשדה, בגלל שאנשים יבואו לחשוד במה, ואמרי אינצ'י אמר פלניה זבינני לבושה לפלונה ענה, ולא זבן לי. אנשים שמעו שמוישה אומר, אני הולך לקנות למסכן, בונה, שמעון הזה, איזה טלית נורא, איזה טלית עלובה וקרועה יש לו. אני נותן לו כסף לקנות טלית חדשה. הוא נותן לו טלית, ואחר כך אני מתברר מה עושה, זה לא קונה טלית, קונה חלוק. כולם רואים שמשה הבטיח לקנות לשמעון העני טלית חדשה, והוא לא עבד בדיבורו, וכולם החשדו בו שהוא סתם אמר ולא עשה. אז אולי זה הסיבה, וזה בכלל לא קשור לחמור והר ובקעה. כן? אינמי זבינן לגלימה ולא זבן לי, כן? חלוק טלית. ואת הגמרא לא יכול להיות. אם כן, אם הסיבה במשנה שאסור לעני לשנות מחלוק לטלית או מטלית לחלוק, אז ליטנה היה צריך להגיד בברייתא הזאת, מפני החשד. מה כתוב? מה הנימוק שיש פה בברייתא? מה מפני שמעביר על דעתו של בעל הבית? שמע מינה משום דשניו, בגלל שאני משנה, לכן זה אסור. כל המעביר על בעל הבית נקרא גזלן. כן. לא הבנתי, אז כשהם אמרו, שאומרים דילמה שניית דעתו למשנה, שאומרים אולי זה בגלל החשד, הם כאילו לא קראו את כל המשנה? שאלה מעולה.